Na, leg et Mikrofon. לא כמו בגלות, שהיינו פחדנים, קללת הגלות, פחד, וברחת מכל הלנידף ורודף, ובעצינו צריך עוז וגבורה, ולא לפחד, לא לשדר פחד, וכן ללכת בשעות לא שעות, ובסמטאות לא סמטאות, כדי להפגין נוכחות, ליצור נוכחות. תשובה, כמו בכל דבר, צריך ללכת בדרך האמצע. כדברי הרמב״ם, בשמונה פרקים, פרק ד', ובמשנה תורה, הלכות דעות, פרק א' ב', דרך האמצע. קיצוניות אחת לאדם שהוא פחדן, הוא מפחד מכל דבר. יש קיצוניות הפוכה, שאדם מסתכן, בלי סיבה. לא, צריך באמצע. מה זה באמצע? מה שצריך, מה שהכרחי, אל תפחד, תסתכל, מה שלא הכרחי, אל תסתכל. אם אתה מסתכל מה שלא הכרחי, אתה עובר על ונשמרתם לנפשותיכם. ואתה עובר על צינים ופחים, הכל בידי שמיים חוץ מצינים ופחים. צינה, הוא חולה בגלל הצינה, הוא חולה בגלל החום. מה אתה מסתכן בחום, לא שותה? מה אתה מסתכן בקור, לא מתלבש? ועל זה אומר מסעת ישרים פרק ח', פרק ט', בסוף, הוא ייתן את הדין, שהוא לוקח סיכונים איפה שלא צריך. ולהפך, לא צריך להיות פחדן, צריך לעשות מה שצריך. החייל בצה"ל הוא לא פחדן. יחידה קרבית, אבל הוא נוקט בכל אמצעי הזהירות האפשריים. הוא לא לובש בגד בהיר בלילה, שיזהו אותו. הוא מוריד את הטבעת בלילה, בגלל שיכול להיות הבזק. הוא הולך לפעמים עם שכפ"ץ, וכן הלאה. הולך עם כובע פלדה, שזה כבד, ידוע, כל זה ידוע. הוא לא לוקח סיכונים מיותרים. גמרו פעילות בצה"ל, מסדר נשק, להסביר את להכניס את האצבע בפנים לראות אם אין כדור בקנה, כאשר מחזיקים את הנשק כלפי מעלה, ולשחרר את ההדק, ואחר כך הקצין בא ובודק עוד פעם. מה, הקצין יבדוק אצלי? שאני ביחידה מיוחדת ו-17 פעמים נכנסתי לשטח אויב. לא מעניין אותנו, נבדוק. וכבר היו מקרים שנפלט כדור, כבר היו מקרים שנהרגו אנשים בגלל פליטת כדור. הטייס האמריקאי שהפגיז עם הפצצה הגרעינית הירושימה כותב ביומן שלו: ארזתי את הדברים שלי, שמתי את האקדח במזוודה ואת המחסנית בתיק. זה מסוכן, מחמיר. בפצצה גרעינית זה לא מסוכן? זה החייל, זה חובתו כחייל. אבל הוא לא רוצה לפלוט כדור, לכן הוא מחמיר, פה האקדח, פה המחסנית. וכבר שאלו בגמרא, שכרים ח' עמוד ב', שלוחי מצווה,
אינם נזקים. אתה הולך לעשות מצווה, אתה לא נזק. ודאי מצווה, לגור פה, להתהלך פה. אומרת הגמרא, איפה ששכיח ההיזק אין נזקים. איפה שהנזק, נזק, ההיזק, שכיח, נזקים. הוכחה. משמואל הנביא, שהשם שלח אותו למשוח דוד למלך. הוא אמר, ושמע שאול, ורגלי. שאול יראה, הוא יהרוג אותי. טוב, אז תגיד, כשאתה הולך לסבוח זבע. לא לקחת סיכונים מיותרים. כך השם אמר, לשמואל הנביא. ולכן, אומר מסילת ישרים, לא קיצוניות אחת, שאדם הוא מלא פחד, הוא לא עושה כלום, הוא לא בא לכותל, יש שמפחדים לבוא לכותל. מסוכן, יש שמפחדים ללכת פה ברחוב, יש שמפחדים ללמוד פה בישיבה, זה הכרחי, זה נצרך, לא חושבים פעמיים. אבל, מעבר לזה, זה ירוד. וללכת עם מלווים, ומעשה ברב גרינבלד, שעבר על יעבר שם בשער שכם, והרבי דקר אותו בצבא, בסכין ארוכה של 20-30 סנטימטר, והיה בבית החולים, ברוך השם, לא קרה לו כלום. זה נס. ומעשה ברב גרינבלד, לפני 20 שנה, שהלך ברחוב, וליד פה ההוספיס, התנפלו עליו 6 ערבים עם אבנים ומקלות ברזל, והיה מלווה, רוסי, וכמה פליקים הוא חיסל את כולם והדביק אותם לקיר. הוא לא יודע טוב עברית, אז הוא מדבר ערבית. אז, לא, זה לא פחד, זה זהירות. כמה שאפשר, נזהרים. הולכים ממסכה, נזהרים. בישיבה פה, נזהרים. ולכן, לא היה מקרה אחד של קורונה בישיבה הזאת. אני לא יודע אם יש עוד ישיבות בעצם. אולי כן. כן ירבו. כן? מה הקריטריון לדבר מסוכן ודבר לא מסוכן? שריחה הזקה, לא שריחה הזקה. אז אתה יכול לקשול מה זה שריחה. 4%, 8%, 1%, איך מודדים את זה? תשובה ראשונה, אומר רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי בסוף, על פי הסוחרים. כי הוא אומר, אומר החבר, אני עולה לארץ, לא תעלה, זה מסוכן. אז אני אומר, קודם כל זה מצווה, וזה לא יותר מסוכן לעלות לארץ, מאשר להיות חייל בצבא של עם ישראל. ב', זה לא מסוכן. עובדה, הסוחרים נוסעים על פני הים בשביל עסקים, אז אני עושה בשביל מצווה. נקודה. גם יש תשובה בשולחן ערוך אבן העזר, בפתחי תשובה, הנה. אחד החליט לעלות לארץ עם משפחתו. אמרו הרבנים שם אסור, מסוכן, הנסיעה מסוכנת. ואם אתה מתעקש לעלות תעלה, אבל את הילדים תשאיר פה. אין לך רשות לסכן את הילד. שאלה כבדה.
שאל אחד מגדולי הדור, בעל מי צדקה, אמר לו, תעלה, זה לא מסוכן. וזה לא מסוכן לילדים יותר מלמבוגרים. בדרך כלל, למבוגרים יש יותר מחלת ים מאשר לילדים. איך הם יודעים שזה מסוכן? הם גרים באמצע היבשה. אני גר בנמל, על שפת הים, אני יודע יותר מהם. אל תשאל שאלות ים מרבני יבשה. לכן, זו אמת מידה. האמת היא שיש 5 מדרגות. מי ש100% יהרג, עובר על נשמה. מי שרוב הסיכויים שיהרג, 51%, הולכים אחרי הרוב. אסור. מי שיש 50% ספק, מדאורייתא מחמיר. 49% מותר מן התורה. אבל אסור מדרבנן. 49% הכוונה שבערך מתוך 2 אנשים שעוברים ברחוב אחד נהרג. חכמים גזרו. עד איפה גזרו? עכשיו, במשנה ברכות, סוף פרק א', במטרפון, כיתה על צידו לקרוא קריאת שמה של ערבית כשיטת בית שמאי, ובאו ליסטים וסיכנו ואמרו לו חכמים, אם היית נהרג, היה מגיע לך כי עברת על דברי בטיל. זה לא הנושא שלנו, למה הוא עבר על דברי בטיל, הרי הוא החמיר, היין שם הגרא, היין גם מסילת ישרים פרק אב. אלא באמת, למה רבי טרפון הסתכל? אומר התפארת ישראל, למה? זה סיכון זהיר. אפשר לחשוב שכל האוויר, כפי שורץ ליסטי. ובשביל מצווה, לוקחים סיכון זהיר. וגם בשביל פרנסה, לוקחים סיכון זהיר. שנאמר, למה זה עלה בכבש? למה זה נתלה באילן? את נפשו ונושא. הוא צריך להתפרנס, אז הוא מטפס על פיגומים, הוא מטפס על העץ. כלומר, בשביל פרנסה, מותר סיכון זהיר. כי אדם חייב להתפרנס. ובשביל מצווה, גם סיכון זהיר. מצווה זה פרנסה רוחנית, פרנסה זה מצווה וכו'. איפה שאין שום צורך, אסור אפילו סיכון זהיר. איגרת הרב קוק, לטייל. מצווה מדאורייתא לטייל. אתה לא חייב לטייל שם. בשביל טיול, סיכון אפס. כל שנה יש חבר'ה. נקראים בטיולים ונופלים, הליקופטר וזה. אין שום הצדקה. כי טיול זה לא פרנסה, זה לא מצווה. זה הנאה. הנאה יפה, טובה, נפלאה, כל מה שאתה רוצה. סיכון אפס, כי זה לא נצרך. אבל פרנסה זה נצרך. שיקבלה יבחר מקצוע אחר, זה לא אמרו. לפעמים יש גם בן אדם הורג עובדת סוציאלית. אז אסור להיות עובדת סוציאלית. לפעמים גם שוטר נהרג, אז אסור להיות שוטר. זה מקצוע, זה פרנסה, זה בסדר גמור. אז אפשר סיכון זהיר. כמה זה זהיר? עכשיו יש, אנחנו רואים, טבלאות, סטטיסטיות, מדויקות, וחכמים לא היו. והעריכו, לפי המציאות, העריכו, גם העריכו. אבל כל זה, שזה נצרך, סיכון זהיר לפרנסה ולמצווה. אבל איפה שלא נצרך, צריך לקחת סיכון אפס. אפילו 1 על 1,000, כן? היה אפשר לנסוע בכיכרות ועגלה, לנסוע מכוניות, ויהיה פחות הרוגים. באמת, הרב קוק כתב בזמנו, שאם היה סנהדרין, היה אוסר לנסוע ברכב. חוץ כמובן, אני יודע, משטרה, אמבולנס וכו'. ובזמנו הרכבים נסעו 30 קמ"ש.
אבל הוא כבר ראה שזה יגיע ויגיע. אבל גם זה הכריע. אדם לא יכול לבוא ברגל כל בוקר, אני לא יודע פה, מביתן לפה, זה בלתי אפשר. וכן, שוב זה הכריע. הכריע עכשיו בסוף? יש אנשים שהם מוכרחים שיהיה להם בית שבע קומות, ויש אנשים שמוכרחים בחדר מספיק, זה עניין שם. כן, אבל לנסוע ברכב, מה אתה רוצה שבוא ברגל? אם זה מרחק קצר, אתה בוא ברגל. איך פעם הסתדרו? מה? איך פעם הסתדרו? לא באו. אברה היה בא לישיבה בראש חודש חשוון, וחוזר לראש חודש ניסן. כן, אפשר. בגלל ששאלת, קוראים לזה שאלות גידבק. באמת היה קשה, אבל לא הייתה ברירה. אז אדם לא עושה ברכב. אבל צריך לצור בזהירות. אתה צריך להיזהר, אתה צריך להיזהר מי שיש ממול, ולהקפיד על כל התמרורים ולא להתחכם. פעם כתב הרב יעקב אריאל, באיזה אלון של שבת. נסעתי על הכביש, עצר אותי שוטר. אמר, אתה חצית קו לבן. אמר, לא נכון, לא חציתי, רק נגעתי. אמר לי השוטר, קו לבן זה קיר בטון. אמרתי לשוטר, אתה צודק. כלומר, ענב, הוא גם סיבר את זה. אל תיקח, כל סיכון מיותר אסור. וגם כשאני עושה מצווה, אני חייל, אני לא לוקח סיכונים מיותר. אני מורח את הפנים בשחור בלילה. רווח נקי, כולם אתיופים. רווח נקי. לא יודעים אשכנזים, מספרדים, וכו'. מה אני מורח את הפנים, איך אני נראה, אני עם זה משחת שיניים, משחת נעליים על הפנים. לא לקחת סיכון. מיותר. טיול זה סיכון מיותר. אני רוצה לטייל, יש מספיק איפה לטייל בלי סיכונים. כן? לטיול אסור לנסוע ברכב? עוד פעם? לטיול אסור לנסוע ברכב? זה תלוי, מה, תלך מפה עד הגולן ברגל? אז אומרים, תטייל פה באזור, באזור, וזה, זה לא טיול. קיצור, לא, לא להגזים. אבל אתה נוסע ברכב, תיזהר. סלח, יחכו לך, לא יתחילו בלעדיך. תיזהר גם מאנשים אחרים, וזהו, מה נעשה? זה לא... זה יחרק. הוא לא יכול לטייל רק ברגל מסביב לירושלים עם 10 ילדים ו-700 נכדים, הוא לא יכול. טוב. אבל לא יכול לצאת. מה? בסוף חיים המוות, תבין, זה... יכול, יכול לטייל לו מסביב לירושלים והוא... אני רוצה... זה נכון. זה נכון, אבל זה... עובדה מזמן לא טיילתי בגולן. 34 שנה. אבל אי אפשר בזה לדמות אשת איש. יש אדם, אם הוא לא אוכל עוף, הוא סובל. יש אדם, זה לא מעניין אותו. יש אישה זקנה, אם היא לא עושה קוסמטיקה לפנים להיראות יפה, היא שבורה. רואה בראי, היא לא יפה. בשבילה זה חיוני. אז יש אדם, יש אדם הוא רוצה לקרוא ספרים, בלי זה הוא מתפרק. אי אפשר לדמות איש לאיש. יש אדם, הוא לא צריך טיולים, כמו תלמיד ישיבה, לא צריך טיולים. מטייל בגמרא, מטייל בתוספות. יש גם טיולים מסוכנים בגמרא. זה קצות וזה, זה טיול מאוד מסוכן. איזה... פעם כשלמדתי בישיבה מתנחל לחברון, אנשים לא בישיבה, עשו טיול בחנוכה יום אחד. אמרו לי, אתה בא?
מה אני בא? עכשיו זה... זה הזמן, זה לא בין הזמן. יאללה, נו בוא! טוב, שאלתי את רבי נחל סיודה. הוא אמר, למה לא לטייל? בוולוז'י טיילו. כל ליל שבת, אחרי התפילה, טיילו 5 דקות. הבנתי את הרמז. אז יש אדם מספיק לו לטייל 5 דקות. יש אדם הוא צריך יותר. זה צורק. הוא חייב להתאמרר, אחרת הוא משתגע. זה לא חייב להיות לוקסוס, אבל מי שלא צריך, שלא יטייל. לא קורה כלום. ומה עם הגולן הוא שלנו? הוא שלנו, אחרים יטייל. אבל יש, יש אנשים צרכים שונים. איפה אני הייתה איתה? כן. מה אם נגיד ספורט של תפילת מכשירים? מה אם? תפילת מכשירים. מכשי? תפילה. לצלול. יש בזה סיכון? כן, אל תצלול. אני לא מדבר על שאתה בחיל הים. איך אני יודע שיש בזה סיכון? כי מרכיב הארי בתשלום זה ביטוח. כך קוראים לסנפלינג גם. מרכיב ענק זה ביטוח. טיסה חופשית, סמיכה חופשית. גם. יש מרכיב גדול מאוד. זה קורה שעושים סמיכה חופשית והמצנח לא נפתח ומתחזקים על הרצפה. יש לי גיסה, זה לא גיסה, גיסה של אחי, שבעלה, לא, הרוס שלה, היה חייל, צנחן, באו למפגן, סליחה וזה, והוא נפל והתרסק מול עיניו. טוב, הרי שבחת הרבה, התחתן מישהו אחר. יש בזה סיפור. לא, נוקרים, ואם זה לא נצרח, סיכון אפס. אם זה נצרח, כמו פרנסה או מצווה, סיכון קטן. סיכון קטן. לגור פה? לגור פה? נצרח. ללכת בלי מלך? ללכת בלי מלך? אבל עד שאני מחכה... אבל עד שאני מחכה... לא, תלמד בעל פה גמרא. בסדר? פעם הרפאי שנעשה סיום, אחרי שבוע, שס, אחרי שבוע, פעם סיום השס. מה, הרב סיים את השס בשבוע? לא, לא, ב5 דקות. ב5 דקות? כן, כשאני קובע עם אשתי לצאת, תמיד היא מאחרת 5 דקות. במקום להתעצבן, אני לומד גמרא, ובכל ה5 דקות סיימתי את השס. אז אתה מחכה לליווי, תלמד, ותעשה סיום שס ליווי. כן, מי עוד רצה לשאול? עוד פעם יש אנשים ש... זה התורך שלהם, לעשות אולי טיול יותר מורכב. לא שומעים. לעשות טיול, נגיד, שיש בו קצת יותר סכנות. כי טיול שיש בו קצת? יותר סכנות. יש להם צורך לסכנות. יש להם צורך לעשות דברים יותר... יש בן אדם, אתה אומר, יש לו צורך לעשות טיול עם סכנות. לא, לעשות דברים יותר... סטוי. מה? אתגרים. אתגרים. כן, אותו דבר. אתגרים אין בעיה, אבל לא אתגרים שיש סכנה. מה שנקרא ספורט אתגרי, אקסטרים, קוראים לזה. ודאי אסור. הצורך באתגרים ידוע. זה בשביל להרגיע את הדיכאון של האדם. הנוער בעולם הוא בדיכאון. גם המבוגרים בדיכאון. אבל אצל הנוער, זה כבר עכשיו הבעיה הכי חמורה, מה שנקרא דיק. וכשהוא עושה ספורט אתגרי, הוא שוכח שהוא בדיכאון. אז יש עוד פתרונות לפתור את הדיכאון. מה למשל? לעשות תשובה. כי הדיכאון זה בגלל הנשמה שסובלת כמבואר בספר אורות התשובה כמה פעמים. אין צורך סתם להסתכל. יש גם רולטה רוסית, יודעים. זה אקדח טופי, יש 6 מקומות, שמים כדור אחד, עושים
אין, מטורף. כי הסיכון, המתח, המתח, של סרטי מתח, יש מספיק מתח בחיים. אל תארגן לעצמך מתח. זה צורך נפשי, לא בריא. סתם לקחת סיכון. אלא זה בגלל שיש לו תיקון. הסיכונים הם מפריעים. הם מפסיעים. אבל אמרנו שאם זה לא צורך, צריך סיכון אפס. אפס. חייבים ללכת ברחוב. אבל לפעמים נדרסים על המדרכה, אז מה נלך? עם הליקופטר על הגג של הישיבה, זה מה נדרס? מה שלא נצרח... מה שלא נצרח... הרב. אז לא צריך להגזים. מה עם גירושלים? יש לי חבר. יש לי חבר. היה לו חנוך. היה לו חנוך. מה שבוע, בואים בראש מת. אז אי אפשר בגלל זה. אז אי אפשר בגלל זה. אני שאלה. זה... זה... אפס. אפס. אין הדבר הזה. אין הדבר הזה. רק של הרפקות. בגיל 12. בגיל 12. בגיל 12. בגיל 12. אז אסור להרגע. אז אסור להרגע. לקחת חבל. לקחת חבל. זה נקרא אס. אבל הלכת, אם יפה, זה לא אפס. זה לא אפס. תסתכלו על הקיר שם. תסתכלו על הקיר שם. כמה תלמידים נהרדו. כמה תלמידים נהרדו. וכמה נפצעו. נפצעו. ובנס לא קרה. ובנס לא קרה עם כלום. זה לא... זה לא... אבל ודאי שזה... אבל ודאי שזה רק מוכבו ולשחק. כמו לגבי הקורונה. כמו לגבי הקורונה, זה דבר, אנחנו לא מורחים. צריך הכל. צריך הכל, כמו רעות, לא לקחת. סיכונים יותר. סיכונים יותר. שאלה אחרונה. שאלה אחרונה. אבל בסוף אנחנו חיים בו. חיות חיים. אתה לא יכול כל פעם לחכות לליווי איזה אנשים מבתי משפחות, אנשים עם ילדים. כל פעם ליווי זה... זה משגע. צריך לתכנן מראש. פעם הייתי גר בקשת בגולן, היה אוטובוס אחד ביום. מי שפספס, לא היה לו איך לצאת. יום אחד היה כזה שכן, תימני, פספס את האוטובוס. אמרו לו, אוי, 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 מחר. לא, לא לקחת ללב. צריך להתרגל שצריך ליווי, אז מכניסים את זה בתוך החשבון. וגמרנו. זה משגע, אז צריך לתכנן על פי זה. נכון, אנחנו מסכימים שזה מכביד על החיים. כל פעם שזה מכביד, מקבלים מצווה. אז אולי נכביד עוד יותר, לא, לא, אין זה. מספיק כבד. זה נכון, אנחנו מסכימים שזה קשה, וגם אי אפשר לומר, כבר שנה לא קרה כלום. כי נזהרים.
השכרה ראשונה, חייל הוא עומד בשמירה, חם, בדרום, כבר שנתיים לא קרה כלום, נרדם, האויב מחכה לרגע הזה, שהוא נרדם, יורד. חיכו, מסבנות. לכן, יש תלמיד אחד, היה גר שם, ורצחו אותו. בחמש בבוקר, כשהלך לקהילה הוותיקים. אחר כך תפסו את הרוצחים, חקרו אותם. כל בוקר הם הלכו שתיים. בוקר אחד, השני לא התעורר, הלך לבד, הם חיכו לרגע הזה ורבו. לכן, הם פחדנים מהערבים האלה. הם לא מעיזים להילחם נגד מי שנראה חזק. הם מחפשים טרף קל. רואים אדם לך לבד, במיוחד אם הוא חולם, הוא לא מסתכל. אז זה טרף קל. טוב, סיכום. צריך אומץ וגבורה, לא לפחד משום דבר, ולהרגיע את ההורים שפה זה גן עדן, וזה אמת, אחרי הזהירות, כן? ב' לא להסתכן לשווא בשום דבר בעולם. טוב, עד כאן. Thank you.